מה זה משנה מה שמים בגוף? או על הגוף יש לו ציצית, אין לו ציצית. אם היא הגוף מתחתן, לא מתחתן. מה זה משנה? העיקר זה זיכוך הפנים, הנפש של האדם. כי זה מה שנשאר לאדם אחרי שהוא מת. וממשיך לנצח. אסר לדעת איך מרוממים, מזכחים, מתארים, מקרבים את הנפש, את השכל, את המחשבה אל ריבונו של עולם. זו הטענה של הפילוסופים שחייבים לענות עליה. כי זו טענת אמת. איך העולם הזה מכשיר אותנו על ידי המצוות המעשיות לזה. אז הוא מתחיל בשלבים. מתחיל במצוות השכליות, הדברים הטובים. שיש לך לב טוב, כגון לרחם על הבריות בצדקה, לעשות דין ומשפט, לאהוב את עמיתו, צדקה ולעשות משפט. להתנהג בצורה משפט. דבר הזה אין צריך לפרש, כי על ידם הוא זוכה אל הצלחה אחרונה. זה אני לא צריך לפרש. אבל מי שלא צריך לפרש, הוא בכל זאת לפרש. אבל לא צריך לפרש הרבה, זה הכוונה. יהיה קל להסביר לך בעשר שורות. למה? מה זה משנה? אם אני נותן לך כסף, לא נותן לך כסף. נכון, זה יהיה נחמד עולם. שאין עניים, יש עשירים. אבל יש לי זמן לזה. יש לי כוח לזה. מה זה משנה? אז יש עניים, מה נעשה? לא, אני צריך את הכסף, חולו. מה זה משנה המשפט? הוא אומר לה, זה אתה יכול להבין בקלות. וזה כי בדברים ההם יש לו ההתדמות וההתייחסות אל השם יתברך. במה שאלו הדברים הם דרכי השם יתברך, שהוא עושה חסד משפט וצדקה בארץ. ירמיהו תקו ג'. כלומר, אתה מתדמה הקדוש ברוך הוא. שהוא עושה חסד משפט וצדקה בארץ. כך אומר ירמיהו. ואם אתה תלמד חומש, ואתה תלמד נביאים כתובים, דברי חכמים, אתה רואה איך השם עושה חסד משפט וצדקה בארץ. הרמב"ם מסביר במורה נבוכים, פרק נ"ב בערך, מה ההבדל ביניהם? משפט, אתה חייב. אתה לא תשלם על מה שקנית, נתבע אותך בבית משפט. חסד, אני לא חייב. ואני לא חייב לתת לך מתנה ליום הולדת. צדקה זה באמצע. אי אפשר לתבוע אותי בבית משפט, אבל אני חייב מוסרית. ובית דין כופים על הצדקה. זה באמצע. חיוב משפטי, חיוב מוסרי, חסד.
חיוב מוסרי, זה בין חסד למשפט. הקדוש ברוך הוא עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. ולכן, בזה שאתה עושה זאת, אתה מתדמה לקדוש ברוך הוא. אז אתה יכול להיות דבק בקדוש ברוך הוא. להתדמות ולהידבק, זה דברים קרובים. איך אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא? אומרים חז"ל. הלא אש אוכלה הוא. אלא, מה הוא רחום, אף אתה רחום. וכן הלאה. זה מעורר, כמובן, שאלה כבדה מאוד. מה שאנחנו עושים, חסד, משפט וזקה, האם זה כדי שיהיה חסד, משפט וזקה בארץ? או כדי להידמות לקדוש ברוך הוא? כדי להזדקך. למה אני עושה את זה? האם אני נותן צדקה לעני כי אני מרחם על העני, או אני נותן צדקה לעני כדי להזדקה? אותו דבר. אותו דבר, אבל בכל זאת, מה, יש אדם זה הכוונה שלו, יש אדם זה הכוונה שלו. הכוונה לעשות טוב לעני, זה כוונה לעשות אותו משהו. אתה אומר שיכול להיות אדם, יש לו שתי כוונות. גם להזדקח וגם לעשות טוב על העני. אבל יכול להיות אדם שיש רק זה ורק זה. יכול להיות אדם, הוא מרחם על העני, זה הכל. זה מה שמניע אותו. זה לא מעניין אותו להזדקח. הוא לא יודע מה זה להזדקח, הוא אף פעם לא חשב על זה. יכול להיות הפוך. הוא רוצה להיות זך בזה שהוא, אז הוא, זאת המטרה שלו. אפילו דיברנו על זה יום חמישי בלילה לפני פרשת תרומה, על שני הצדדים שיש בצדקה: למלא חיסרון העני או לזכר את האדם. ברור שהמטרה של הקדוש ברוך הוא היא לזכח את האדם. והמטרה אינה הראשית, העיקרית, הכל חשוב, כמו שאתה אומר, מה העיקר? אינו למלא חיסרון העני. כי אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה בורא עולם בלי עניים. ומסכנים עניים. למה הוא ברא עניים? כדי שיוכלו לתת להם. מסכן העני, אז הוא עני כדי שיוכלו לתת לו. בסדר, יש עוד חשבונות. אבל זו המטרה העיקרית. וזה ברור. ויתנו לי תרומה, ויקחו לי תרומה, זה לא בשביל למלא את החיסרון של הקדוש ברוך הוא. הוא לא צריך. לי הכסף ולי הזהב, נו השם. אלא זה כדי לחנך את האדם. אז אם המטרה היא למלא חיסרון העני, צריך לכתוב ייתנו. אם המטרה לזכר את הנותן, צריך להיות כתוב ויקחו. חסר לו. אדם אוהב כסף. הוא צריך כסף. אפשר לעשות דברים עם כסף. הוא עובד להרוויח כסף. והנה, הוא לוקח מעצמו. וזה מאמץ נפשי שמזכך. אז ויתנו ויקחו. ברור, לגבי תרומה לשם, זה ויקחו, ולא ויתנו, כי השם לא צריך. אבל כל זה דיון לגבי מה המטרה של הקדוש ברוך הוא. אבל מה המטרה של האדם? אם אני אומר, אני נותן צדקה כדי לזכח את עצמי, אז יש בזה צד אגואיסטי. אחרת אני לא בן אדם. ככה אומר אריסטו. אתה צריך להיות בן אדם,
מידות טובות, דרך האמצע, לא... גם סתם לתת כלום. והיא עושה חסד לשני, צדקה וחסד, וכן הלאה וכן הלאה. על ידי זה אתה בן אדם. כי אם אתה לא חברתי, אתה לא בן אדם. האדם הוא בעל חיים חברתי. זון, בעל חיים, פוליטיקון חברתי. אם אתה לא חברתי, אתה לא בן אדם. אתה בהמה. הבהמות הן לא חברתיות. הן לא עושות חסד. השנייה. הכל אינסטינקטים וחשבונות וכו'. אבל אחרת אתה לא בן אדם. אתה רוצה להיות בן אדם או לא רוצה להיות בן אדם? אז להיות בן אדם, אתה צריך לאהוב את השני וכו'. קושיה כבדה. גם זה סוג של חשבונות. מה? שהוא רוצה להיות בן אדם, זה גם סוג של חסד. לא, אמרתי זה אותו דבר. אמרתי שמי שעושה צדקה כדי להיות זך וטהור, זה אריסטו. נו, זה לא, לא גם, זה זה. אלא, רגע, אני באמצע להסבר. אנחנו שואלים מה העיקר, לא מה העיקר בני הקדוש ברוך הוא, זה ענינו מה העיקר, אבל מה העיקר בני? ברור שאני נותן צדקה כי אני אוהב את הבן אדם ולא כדי לזכך את עצמי, חטא זה אגואיסטי, אבל הקדוש ברוך הוא נותן לי מצד צדקה כדי לזכך אותי. ואני עושה זה לטיב לו. ועל ידי זה, זה מזכך אותי. משל למה הדבר דומה? האמא אומרת לילד, תאכל מרק. לא רוצה. בשביל אמא תאכל מרק. טוב, כפית בשביל אמא. בשביל אבא, כפית. אז הילד למה אוכל מרק? כדי לשמח את אמא. אבל למה אמא נותנת לו מרק? לא כדי שהוא ישמח אותה, אלא כי הוא חייב לאכול מרק, כדי להיות בריא. זאת אומרת, המגמה שלה והמגמה שלו זה לא אותה מגמה. כמובן, אם הוא אוכל מרק כי זה טעים לו והוא רעב, זה בסדר גמור. אבל אם הוא אוכל מרק כדי לשמח את אמא, זה ילד טוב, אבל האמא רוצה משהו אחר. כלומר, לאמא יש מטרה א' ולבן יש מטרה ב'. זה לא אותה מטרה. אז הקדוש ברוך הוא יש לו מטרה, ולנו יש מטרה אחרת, שזה לעשות טובה לעני. זאת המטרה העיקרית, כי יכול להיות אדם שהוא רוצה, זה מפריע לו שיש עניים, הוא רוצה לבטל את העוני, והוא אידיאליסט גדול לבטל את העוני, אבל זיכוך עצמי זה לא מעניין אותו, זה לא בראש שלו. הוא מה שנקרא סוציאליסט, קומוניסט. הוא אומר, זה לא פייר. יש עשירים, יש עניים. במיוחד שהעשירים הם עשירים בזכות מי? בזכות העניים, שעובדים אצלם בבית החרושת. אלא העני לוקח זכוכית ששווה שקל, עושה ממנה כלי ששווה 10 שקלים, על ידי עבודתו. העני מקבל שקל, והעשיר 9 שקלים. ולכן זה לא ישר, נעשה מהפכה, לא יהיו עניים.
ובשביל זה הוא עושה מהפכה ומוסר את הנפש וזה, ונהרג ולא יודע מה. מהפכה קומוניסטית. סוציאליסטית, קומוניסטית וכו'. אבל זה לא מעניין אותו זיכוך מידות. הסוציאליסט יכול להיות שיש לו מידות רעות. אגואיסט, לא אכפת לו מכלום. כמו סטלין ואחרים. לא רצה לומר פוטין, כי עכשיו זה כבר לא מדינה קומוניסטית. ראיתי בספר אחד על הרב מרדכי אליהו. אמר מרדכי אליהו נפגש עם פוטין. שתי עולמות. וזה השטן עם המלאך. הטוב והרע, הקדושה והטובה, איזה תמונה, אי אפשר לצייר. טוב, הקיצור, אבל אחרים, וכיוון שאין לו מידות טובות, הסוציאלי, הקומוניזם, עלה על סרטו, ונעשה בסוף יותר אכזרי מהצער. ואתם יכולים לסמוך על הצער שהוא היה אכזרי. אוי ואבוי, איך הצער היה אכזרי. אבל אחרי שהקומוניסטים עלו לשלטון, פתאום אמרו, נו, הרוסים הלבנים לא היו כל כך גרועים. סטלין הרג 24 מיליון רוסים, לא יהודים, רוסים. הוא רצה להרוג גם את כל היהודים. הייתה תוכנית מסודרת. 3 ימים לפי התוכנית, הוא מת. ערב פורים. איי, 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 איי. להרוג כל היהודים. תוכנית ביום אחד. זאת אומרת, לגלות אותם לסיביר, שם מתים. אם כן, לא היו לו מידות טובות. אפשר לומר. זה לא עניין אותו. דביקות אלוקית. הוא לא מבין באלוהים. תראה לו דביקות אלוקית. אז אדם יש לו שאיפה של דביקות אלוקית. אבל למה הוא עושה את המצווה? אז חייבי, אז מה? אז אנחנו אמרנו, אריסטו, זה מעניין אותו מידות טובות. סטלין, זה מעניין אותו לתקן את החברה. או מרקס. גם מרקס היה אתאיסט. היה יהודי מומר. הוא היה מומר, או אביו היה מומר, אני כבר לא זוכר. התנצר. ודאי שאתה צריך שניהם. כשאתה עושה מצוות, יש לך 3 כוונות. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו. ארוך, נכון? ברוך, קידשנו מצוותיו. מטרה אחת, ברוך. המצווה מביאה ברכה. ברכה לי, ברכה לחבר, ברכה. הסברה חרדית ידועה. אם עושים מצוות, זה מביא ברכה. אמת? זה מביא קדושה. אשר קידשן. המצווה מקדשת את האדם. מזככת את האדם. אבל לא להתבלמד. אם אני עושה מצוות כדי להזדכך ולהתקדש, זה עדיין לא ברור שזה לשמה, כי זה בשבילי. והמטרה השלישית זה ייחוד השם. ברוך אתה השם אלוקינו.
זה כדי לדבק בשם. ייחוד, ברכה, קדושה. הכי עליון זה ייחוד. הכי נמוך זה ברכה. מטווחת הקדושה. ראשי תיבות, יבוק. ייחוד, ברכה, קדושה. יעקב אבינו עבר מעבר יבוק. והוא בעצמו, יעקב, יבוק עין. על פי רוב אנחנו לא אומרים גמטריות ודברים כאלה, אבל לכבוד חודש אדר מרבים בשמחה. אז הוא יבוק עין. היבוק שלו מתפשט בכל 70 הפנים שיש בעולם. אז לכן המצווה היא גם להביא ברכה. ברכה לי, ברכה לשני, ברכה לעולם, ברכה לאומה. היא גם בשביל קדושה. מקדשת את האדם. וגם עוד יותר גבוה, ייחוד. להתייחד עם ריבונו של עולם. זה הולך יחד. ייחוד קדושה ברכה. זה קשה להבדיל ביניהם. כל זה בגלל שאומר פה שכשאדם עושה חסד משפט וצדקה, הוא מתדמה אל הקדוש ברוך הוא. הוא מתייחס אל הקדוש ברוך הוא. ועל ידי זה הוא הולך אחר הקדוש ברוך הוא. הוא דבק בקדוש ברוך הוא. כלומר, זה לא מספיק הסוציאליזם. הסוציאליזם בזמן הרב קוק מאוד הלהיב את האנשים. מסורת הנפש נהרגו בשביל הסוציאליזם. והרב קוק לא התרגש ואמר, זה לא מחזיק בלי זיכור פנימי, בלי בניין פנימי. ואנחנו רואים שזה ככה היום. והיום וגם אלה שהקימו מדינת ישראל, הרבה היו סוציאליסטים. מפא"י סוציאליסטים, מפ"ם סוציאליסטים. המזרחי, הפועל המזרחי, סוציאליסטי. עכשיו אין במדינה סוציאליסטי. השמאל הוא לא סוציאליסט. הוא לא לוחם לרווחת העניים. ויש הרבה עניים במדינה. ונשארים עניים. כמה זמן נשארים עניים? הרבה זמן. איך קוראים לעניים בעברית רגילה? ספרדים. אבל בשביל יש אשכנזים עניים. ספרדים עשירים. אבל רוב העניים הם ספרדים, ורוב העשירים הם אשכנזים. יש במדינת ישראל 11 עשירים. 80% מהמדינה שייכת להם. 80% או 86% אז כסף המדינה. 11 עשירים ואחד מהם ספרדים. זה אחד מהם ספרדים. ורמי לוי גם. הוא לא כזה עשיר. הוא לא מיליארדר? אני לא יודע מה אתה שואל. אני יודע שאני מיליארדר. זה אני יודע. הנה איפה הכיס שלי, הכיס אחר. אני יודע, שואל אותי, תבדוק באינטרנט איפה הכסף של המדינה. אגב, זה לא מפריע לי שיהיו עשירים. בבקשה.
זה מפריע שיש אני, שיש פער כזה, פער עצום, פער יותר מדי גדול. אבל כדי לפתור את הפער הזה צריך מידות טובות. בלי מידות טובות לא נצליח. אפשר לחוקק חוקים, להעמיק את המס, נכון? כמה אתה מרוויח? מיליון שקל ליום. תן 80%. הוא יעביר את המפעל לחול. זה חוקי. מותר שיהיה לי מפעל לחול. או אני אקח עורך דין, לעורך דין, מנהל חשבונות, שימצא לי חורים בחוק, איך לשלם פחות מיסים. אני קפיטליסט, הולך למשרד המס, מתעניין מי פה הגאון, איך קוראים לזה משרד המס? אני לא יודע. מה? רשות המיסים. רשות המיסים. הוא. שלום אדון. כמה אתה מרוויח פה? הוא הרבה. 8,000 שקל לחודש. אצלי 100,000 שקל. בוא. אתה יכול למצוא לי דרכים חוקיות. לא לשלם מיסים. חוקי. אבל ודאי שאני יודע. אני עשיתי את החוקים. זה משלם לו 100,000 שקל. חוסך 100 מיליון. בסוף מרגישים בזה. אז מה הם עושים? סותמים את הפרצה. שלום אדון מרשות המיסים, כמה אתה מרוויח? הרבה. 11,000. 200,000. אתה יכול למצוא לי? זהו. מלחמת מוחות. לפני כמה זמן דיברתי עם אחד. כלומר, אנחנו בקשר בשביל לתרום כסף לעלייה לארץ מצרפת. עורך דין, שיש לו מיליארדים. הוא עורך דין צרפתי. למד, התמחה בזה. איך למצוא פרצות לשלם פחות מס. מפעלים אדירים, מרוויחים מיליונים, מיליארדים. הוא אומר להם, תשלמו לי 10% ממה שאני חוסך לכם. ויש לו מיליארדים. הבנתם? זה טוב להבריך. תמיד אפשר למצוא, כל חוק אפשר למצוא פרצה בחוק. אז סותמים אותה, זה עוד פרצה, עוד פרצה, עוד פרצה. זה לא יעזור, החקיקה. יש חקיקה. אבל אם תעשה יותר מדי, אם אתה צריך לשלם קצת מיסים, יאללה. אם זה הרבה, הוא מחפש פרצות, מעביר מפעל לחוץ לארץ, עושה קומבינות. צריך לב טוב. הבנתם? ודאי אתם רוצים לדעת את השם של הצרפתי הזה. הוא אמר לי, שכחתי. גם הוא אמר לי בשבת, שכחתי לרשום. אבל גם יש לו לב טוב, תורם כסף בשביל. עלי על הארץ, בסדר. בקיצור, אז הוא התמחה בזה. איפה היינו? פה. אם כן, אז בזה שהוא עושה חסד משפט וצדקה, הוא מדבק בשם. שוב פה אנחנו, אף על פי שהמהר"ל הוא לוחם הרבה פעמים נגד הרמב״ם, וגם בזה
אבל אמרתי, מורה נבוכים נון מת, זה סיום מורה נבוכים. לא יתעלל החכם, לא יתעלל הגיבור בגבורתו. שטויות, גיבור, שטויות. מה, אני יודע, אני יודע להרים. אני חזק באגרוף, בריצה. איזה שטויות, איזה שטויות. ולא יתעלל העשיר באושרו. שטויות. אתה מת, לא במותו ייקח הכל. ואם יש משבר בנקים, הלך כל הכסף. ולא יתעלל החכם בחוכמתו. הוא לא מתכוון שם חכם בשעס פוסקים. כזה יודע להסתדר בחיים. אז מה אם אתה יודע להסתדר בחיים? חוכמה מעשית. כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי, לדעת את השם, כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום השם. לא רק השם עושה חפץ וצדק משפט בארץ, אלא הוא חפץ באלה. אז אם אתה עושה מה שהשם חפץ, אתה דבק בשם, אתה יודע את השם. זה הסיום של מורה נבוכים. הסיום של מורה נבוכים הוא לילה, לילה, לילה. הוא מלא דביקות אלוקית שאי אפשר לתאר. השולחן ערוך פותח בסיום של מורה נבוכים. לא דומה אדם בחדרו והוא אדם מול מלך גדול. והתייחסות הזה הוא הדיבוק בו יתברך. אתה מתדמה, אז אתה מתייחס, יש קשר, יש יחס. ובזה שיש יחס אתה דבק. מתדמה, מתייחס, מתדבק. כמו שאמרו פרק כמה דסותה, הרי השם אלוקיכם תלכו. וכי אפשר לדבק בשכינה? הלא יש אוכלהו. יש אוכלהי אל הלוך אחר. מידות ה... ואתם מדביקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. הרי כי ההתדמות אליו במעשים, מה שאפשר, מה שאפשר כמובן, אנחנו קטנים, מה שאפשר, נקרא הליכה אחריו. הוא נותן צדקה, אני לא יכול לתת צדקה, מה שהוא נותן צדקה. נותן צדקה מיליארדים מיליארדים. נותן לך עיניים, נותן לך אף, נותן לך פה, נותן לך אוזן. אתה יודע כמה זה עולה? ניתוחים בשביל עיניים, בשביל אוזניים, בשביל משקפיים אפילו, בשביל... מה, מה, מה זה? במתנות, בבוקר. אני נותן לסכבי בינה, אני נותן, אתה יודע כמה זה עולה בינה, כמה זה עולה מצדי גבר, וזה מתן, אבל מה שאדם יכול. נקרא לך אחריו, ולך אחריו הוא דיבוק בו יתברך. התדמות, הליכה, דיבוק. התדמות הליכה, ההתדמות היא הליכה אחריו, והליכה אחריו היא דיבוק. האם יש דבר כזה דיבוק? כן, הנה, דיבוק בו יתברך. אז יש אנשים מתרגשים מסיפורי דיבוק, זה סיפור דיבוק. אז הרב ציודה מספר על הרב חרלב, אגב, איך הרב קוק הוציא דיבוק. ובסוף הוא אומר, לא בזה יתעלל המתעלל. אז הוא הוציא דיבוק, אז מה? יתעלל בזה שיכניס דיבוק. דיבוק כזה, זה...
זה חשוב להכניס דיווק לזה. יותר חשוב להוציא. אז הוא הוציא דיווק, וזה טוב, נו. אגב, נזכרתי. זה אפילו לא מופיע באגרות ראייה. זה לא חשוב. זה מופיע בחוברת של, על הרב חרלאפ, ששכחתי את השם. חוברת תנ"ך. שם הסיפור הזה. לא, זה לא יכול להיות באגרות ראייה, כי זה איגרת של הרב צודה. זה מופיע בצמח צבי, כן. הרב אמר, יש מסיבות מצוות, אחד לעזור למישהו אחר, או לקחת את האדם, מה עם הסיבה של פשוט לעשות רצון השם? זה אמרנו, זה הדיבוק. שלוש. א', זה מביא ברכה. ב', זה מביא קדושה לאדם. ג', זה מביא דיבוק, התייחדות עם השם. כאשר נמצא דברים אדומים, יש להם חיבור יחד. דברים דומים מתחברים. המשפט הזה של המתמטיקאים מחובר למשפט הזה, כי הם דומים, אותו נושא. הגמרא הזאת בבא קמא והגמרא הזאת בזבחים מחוברות, דומות, דומים. לא לחינם הלך הזרזיר אל העורב, אלא מפני שהוא מינו וכולו. מה? נוסע באוטובוס, כן? או כן, תודה רבה, איפה אתה גר? רננה, מה המקצוע שלך נגר? גם אני נגר. אהבת נגרים. אם הם גרים ממול, יכול להיות תחרות. זה משהו אחר. אבל אם לא, זה אהבה. הדומים אוהבים, מחוברים, מקושרים. חותני פעם הגיע, לא זוכר איפה, לצפת, לפני הרבה שנים, חיפש טלפון. אז לא היו טלפון ציבורי, נכנס לחנות, יש לכם אולי טלפון? לא, אין לנו טלפון. אבל הנה, יש פה טלפון. הוא מקולקל. בכלל משמע הזה צור טלפון. יש משפחה, אני לא זוכר את הכתובת. איזה משפחה? סוואן. הוא אמר את זה במבטא אנגלי. אמרו לו, אתה אנגלי? כן. הנה טלפון. הוא כבר לא מקולקל. כי הוא אנגלי, וגם הוא אנגלי. מה זה הוא אנגלי? הוא לא אנגלי. הוא פה, בארץ ישראל. אבל בגלל שלפני הרבה שנים הוא נולד שם על הצוק הזה, המרופט, אז הוא כבר חבר, כי הוא אמר סוואן. סוואן זה ברבור. הוא אמר סוואן במבטא אנגלי. סוואן, ולא בעברית סוואן, סוואן, סוואן. מיד רואים את הקדושה העליונה, כי הוא אמר סוואן. אז הדומים אוהבים. מה, אתה אנגלי? כן, ארצו, אתה קשה, כמה לשלם? לא צריך לשלם, כי הוא אנגלי. טוב. כאשר אדומים יש להם חיבור יחד, והדברים אשר הם הפכים זה לזה, אי אפשר שימצאו יחד. שני הפכים לא יתקבצו בעת אחת, סותרים. ודבר זה אין צריך ראייה. מה שהוא אמר בהתחלה, שדבר זה אין צריך לפרש, וזה אין צריך ראייה. כלומר, אז למה הוא מביא ראייה, למה הוא מפרש? לא, בקיצור, הוא לא טורח להסביר. זה כולנו מבינים מה שהוא אומר פה, ולכן אין בעיה. אז זהו. הידמות, התהלכות, דיבוק. במקום אחר המהר"ל אומר, הידמות, התקרבות, דיבוק. דומה. התהלכות, התקרבות. הקדוש ברוך הוא
למה הוא עושה חסד משפט וצדקה? ודאי, הוא עושה את זה כי הוא אוהב את הבריות. נכון, גם אתה עושה כי אתה אוהב את הבריות. אבל זה אתה מתדמה לקדוש ברוך הוא. אתה לא עושה, אם אתה עושה רק בשבילך, זה אגואיסטי כזה. בשבילי אני עושה. זה הבדיחה העצובה, כן, בדיחה. נתנות לאביונים. איפה אני אמצא אביון? כן, שאלה ידועה. או, אתמול היה פורים, מצאתי אביון. הוא גר בחדר קטן, אין תקרה, אין חלונות. המיטה צולעת, המזרון קרוע, הבגדים שלו קרועים, אין לו מה לאכול. נו, תגיד, איפה הוא? אין לך לעזור לו. שומר לי לשנה הבאה. זהו, כי הוא, מה שמעניין אותו, זה הוא. אז זהו, שומר אותו לשנה הבאה. לכן, בזה אדם מתדמה לקדוש ברוך הוא. אז הרבה מדגיש את זה. שם, בסוף מורה נבוכים. השכל וידע אותי, לא כתוב השכל וידע אותי כי אין לי גוף ואין לי דמות הגוף ואני אחד ואין שני למשילו להחבירה ולראשית ולתחתית ועולות ומשרה לא, לא, אבל בשביל כל זה אמת וצדק אבל שם לא מדובר על זה מדובר במידות טובות זה לדעת את השם שיש לו מידות טובות גם זה נכון שאינו דמות הגוב, אינו גוב, נעבור עליו, קדושתו, גדמו כל דבר אשר דברה. אדון עולם יגדל, נכון. אומר הרמב״ם, זה לא מה שכתוב בנביא ירמיהו. מכאן שרה הביקורת על הרמב״ם, שהוא הציב אידיאל אינטלקטואלי שכלתני עליון. מה זה? מה האידיאל של האדם לדעת פילוסופיה אלוקית? אם זה ככה, אז אנחנו יכולים ללכת הביתה. זה לא בשבילנו. לא, זה לא מה שכתוב. חסד משפט וצדקה. הוא אומר, מדגיש, בארץ, בארץ. לא בשמיים, גם בשמיים. בארץ, פה, עם בני אדם. וזה כמובן, כל אחד. וזה כל אחד מדבק בשם. זה לא צריך להסביר. לכן בזה הוא עונה לקושייה הפילוסופית. אגב הוא מזכיר בהמשך שור שנגח את הפרה. ממש שור שנגח את הפרה זה מקרב לקדוש ברוך הוא יותר מפילוסופיה. יותר מפילוסופיה. רק עד שנגיע לשם כבר נהיה במסכת אחרת, אז לא רציתי להפסיד. אני לא זוכר גם איך הוא אומר את זה. כי שור שנגח את הפרה, זה חסד, זה משפט, זה משפט. כן. ייחוד קדושה וברכה. ייחוד, כן. מה שהרב הסביר להידמות להשם, לאיזה חלק זה שייך? אז מה השאלה? בייחוד, בייחוד. יש. פה הוא אומר, איך הוא אומר, הידמות, הליכה, דבקות. הידמות, זה קדושה. הליכה. דבקות. הליכה זה באמצע. על ידי קדושה, מידות טובות, הידמות, אני מתקרב, מתקרב אל השם. ועד שאני מגיע לדבקות. יותר דבקות, יותר דבקות. מה זה ייחוד השם? מה זה ייחוד השם, זה דבקות בשם. שאדם מתייחד עם השם. שזה המטרה של כל האדם. כל אדם
יש לו מטרות אחרות בעולם. כל אדם יש דברים שממלאים אותו עונג. אדם הוא מחפש עונג עלי אדמות. בשביל אחד העונג לאכול. אחד, אני יודע מה, סרטים. אחד, עם ישראל. הצלחת עם ישראל. וכן הלאה וכן הלאה. מה השעשוע? ילד שעשוי, מה משעשע אותך? לא משעשע מובן מצריק, אלא מה גורם לך עונג? אחד, מה שמשעשע אותי זה ויום ההוא ישם אחד ושמו אחד. אז יש לו פרקים במורות הקודש על השעשוע העליון. הוא אומר, יש אנשים שמה שמשעשע אותם תחיית המתים. הוא אומר, יש אנשים, תחיית המתים, קטן. אילו הצחצחו, אלא מה מעניין אותו? חפץ השם ואהבתו, דעת עליון. זה השעשוע שלו, דעת עליון, חפץ השם ואהבתו. שעשועים נפלאים מלא הוד ודנים, גוונים מגוונים, שונים מזה זה, משפיעים ומופיעים בשאיפת נחלים גדולים וימים רבים, ודירים זה על זה וזכרם מתוק ונעים, מתוקם ומקובל, פותח שערי חסד ורחמים. טוב, זה לא כל אחד. זה מה שמשעשע אותו. זה מה שממלא אותו שמחה. מה? דעת עליון שבעליונים, סוד חפץ השם ואהבתו. הוא חפץ השם. טוב, עד כאן היום. ברוך השם.